איוש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום אני שוב מארחת את יולה, החברה היקרה שלי. את רוצה להציג את עצמך למי שלא ראה את הסרטונים? בכיף, אני יולה חלפין, מלווה לחיים בריאים, נטורופטית, שמחה כרגיל להיות פה. אז מי שלא ראה את הסרטונים האחרים שלנו, אנחנו כמובן נשאיר לינקים למטה, ובסוף הסרטונים קישורים אליהם. אבל היום התכנסנו לדבר על אור יבש. מה זה אומר? זאת בדיוק העונה, כולם עכשיו סובלים מיובש. כן, אנחנו שתינו, אני כקוסמטיקאית ויולה תהיה נטורופטית וככה שמטפלת בהמון אנשים, אנחנו מקבלות טלפונים אינסופיים על אור יבש בעונה הזאת שמתחיל החורף, ואת רוצה רגע לדבר ממה נקרא בכלל היובש? לגמרי, כן, זה באמת, זה כל כך המכה העונתית עכשיו, אין אימא כמעט שלא מתקשרת אליי בתקופה הזאת שהתינוק כולו אדום בגלל יובש באור ולחיה והמרפקים וכל מיני כאלה. אז יש הרבה מאוד סיבות להיווצרות היובש. למה בעצם בעונה הזאת? כי קודם כל, באופן מובן, האקלים משפיע. בחורף האוויר יבש יותר, והאור שלנו בעצם מאבד לחות, ואם אנחנו לא דואגים להחזיר את אותה הלחות, האור הופך להיות יבש יותר. אני יכולה לתת לככה הקדמה קצרה. האור שלנו בכלל בנוי, וכשאנחנו נולדים יש לנו מאגר של 70% נוזלים בגוף שלנו, וככל שאנחנו מתבגרים המאגר הזה בעצם מתבזבז, מתאדה, ואחת הסיבות החשובות ללשים קרם לחות זה בעצם לאטום את השכבה הזאת ובעצם למנוע את ההתאדות של, של המאגר הנוזלים הטבעי הזה. אז בטח אם, אם בחורף נשים צעיף או משהו כזה נגן על עצמנו, אז גם כן מהרוח, חפות, כמובן. אוקיי. כמובן, כמות השתייה שלנו משפיעה על רמת הלחות של האור שלנו, ומי שלא שותה מספיק ירגיש שהאור שלו הולך ומתייבש. ופה אני חייבת לציין שאנחנו מתייחסות לשתייה, זה מים, חליטות, שדווקא בחורף הרבה יותר נעים לשתות חליטות מאשר מים. תכינו לכם איזשהו תרמוס, ככה איזה טיפ כזה על הדרך שעולה לי, איזשהו תרמוס עם עלים בפנים, עם קצת לימון, והרבה יותר קל לשתות מאשר מים קרים. נכון, אני מסכימה. אני מאוד אוהבת בחורף להמליץ על חליטות עם כל מיני צמחים מחממים, נגיד כמו ג'ינג'ר, כמו קינמון. וזה גם עושה לעשות. טעים מאוד, וזה מחמם אותנו. זה ממש מתאים. זה מחמם כי זה בעצם ממריץ את מחזור הדם. זה ממריץ את הדם, בוודאי, זה גורם לדם לנוע מהר יותר, זה מה ש... אז אוקיי, נגענו בשתייה, איזה עוד גורמים ישנו בעצם שגורמים לנו ליובש באור? קודם כל, יש מחלות שגורמות לאור להיות בעייתי ויבש יותר. בראש ובראשונה כמובן מחלות אור, כמו פסוריאזיס, כמו אסתמה של האור, או אטופיק דרמטיטיס. אלרגיות למיניהם. אלרגיות למיניהם, סבוריה. ומתקשר ישרות גם לתרופות שבעצם נוטלים כטיפול במחלות מסוימות. נכון. אפילו לדוגמה אקנה שדיברנו עליו באחד מהסרטונים, ומתפרץ באור שומני בדרך כלל, אז דווקא רעקותן רעקותן שנותנים אותו כטיפול באקנה מייבש מאוד את הריריות של הגוף, כולל את האור שלנו. נכון. היא עוד פתולוגיה מאוד מאוד נפוצה, זה תת פעילות של בלוטת התריס. המון נשים, בעיקר נשים, סובלות מתת פעילות של בלוטת התריס, תת פעילות גורמת ליובש. והתת פעילות בבלוטת התריס קורית בגיל מסוים, זה מאפיין גיל מסוים, או שזה מה שיכול לקרות על כל חברה? יכול לקרות בכל מיני גילאים, בדרך כלל מאפיין נשים, נגיד סביב גילאי 30-40, ואם היא לא מטופלת, אז זה כמובן הולכת איתנו כל החיים. אוקיי, אז כן, חשוב גם לטפל בזה, ובעצם להבחן ממה נובע היובש באור. אני חושבת שכיסינו את הסיבות העיקריות ליובש, אבל בואי נדבר גם רגע על הפתרון ליובש הזה. האם יש לך איזשהם טיפים ככה ש... או האם תזונה יכולה לטפל ביובש? אז קודם כל אני רוצה לדבר על אויב מספר אחד של רובנו, ולנפץ פה איזה מיתוסון קטן. שומן, נכון? אפשר שומן? אפשר שומן. אוי, אני לא חושבת. את יכולה להבין שהיובש באור קשור לחוסר שומן, נכון? יש פה משהו, יש פה קשר ישיר, גם אנחנו לא מבינים בדיוק מה, אנחנו מבינים שהוא קיים. שומן הוא דבר טבעי, הוא דבר טוב,
הגוף שלנו זקוק לו, ובואו נשמע עכשיו מיולה, מה זה השומן שאנחנו מדברות עליו? הגוף שלנו חייב שומן, חייב ברמה שלא יודע להתקיים רגע אחד ללא שומן. לא יודע לספוג את הוויטמינים שאנחנו מכניסים אליו לגוף בלי השומן, יש המון בעצם. מעטפות של כל תא ותא בגוף שלנו בנויות משומן, זאת אומרת, ברמה הכי בסיסית, אם אנחנו לא צריכים שומן, שומן אנחנו בבעיה. איזה שומנים אנחנו... יש הבדל בין שומנים ושומנים, כשאני אומרת שומן, אני לא מתכוונת למרגרינה, לא מתכוונת לבורקס, ולא מתכוונת לגבינה צהובה. בסדר? אז איזה כן? איזה כן. אחרי ששאלה יש לנו חצי מהתפריט, בואי תחזירי אותנו למה כן אוכלים. שומנים טובים, תרשמו. אבוקדו, טחינה, אגוזים, שקדים, זרעים, דגי ים. דגים צפוני, דגים איכותיים כמו סלמון, כמו טונה, לא טונה מקופסה, טונה, ככה סטייק טונה על האש. או בסושי. כן. כל החבר'ה האלה נחוצים לנו, הם מכילים ויטמינים חשובים מאוד לבריאות האור, כמו ויטמין A, כמו ויטמין E, כמו ויטמין D, כמו ויטמין K. כל אלה בעצם גורמים ללכלוח האור שלנו ועוזרים לפתרון היובש. עכשיו גם חשוב לציין שכשהאור יבש ובנוסף גם מיובש, ככה דיברנו על זה לפני שנייה שיש בעצם הבדל גדול בין היבש למיובש, כי גם האור שמן יכול להיות מיובש ברגע שאנחנו לא ממלאים את המאגרים של האור כמו שצריך בלחות של הגוף שלנו, אז בעצם כשאנחנו נלחץ על אור הפנים תישאר איזושהי גומה כזאת ויקח לאור הרבה זמן לחזור לעצמו, ואלה בעצם זה אור מיובש, וברגע שנשלים את הלחות דרך התזונה, דרך קרם לחות קצת, אז כן, אנחנו יכולים להשלים את המאגרים האלה בחזרה ולייצב את האור. אור יבש הוא בעיקר קורה באמת מכל הגורמים שציינו עד עכשיו, שזה גם גיל, גם תזונה, ואת כל זה אפשר לשפר על ידי כל הדברים שאנחנו מציינות פה עכשיו. גם תנאים סביבתיים אמרנו שבעצם יכולים לגמרי להשפיע ולשפר את... אם בחורף לצורך העניין, אתם מחממים את הבית עם מזגן שלכל הדעות מייבש את האוויר, אז שימו אפילו קערה עם מים שמתנדפים או מכשיר עדים או משהו כזה. דיברנו קודם על לשמור על הפנים מפני קור ורוח, כובע, צעיף, קפוצ'ה, זה כיף, אנחנו מדברים על חורף. כן, יאללה, שהגיע, אנחנו מחכים, בינתיים יש שמש בחוץ. אז כן, אז בעצם את אומרת, יש דרכים גם ללחיח את האוויר, ואז זה בעצם משפר לנו את האור. לגמרי, וכמובן צריך לזכור שיש גם דרכים חיצוניות להחזיר לחות לאור. בתחום שממנו אני בא, אנחנו משתמשים בחומרים טבעיים, בחמאות, שמנים, שיה, קוקוס, סומסום, שקדים, רשימה ארוכה מאוד. זה מאוד דומה לקוסמטיקה הקלאסית, שאם מתייחסים לקרם לחות, או אם לקוחה מגיעה עם, ואני מזהה בעצם בטיפול פנים שהאור יבש, אז אנחנו בעצם עובדים על בעצם ללחיח את האור מבחוץ גם, אם זה על ידי מסכות, על ידי שמנים, כמו שאת אומרת, וזה בעצם שילוב מאוד טוב ויפה של שני הדברים ביחד. כמובן. טוב, אז אנחנו מאחלות לכם חורף בלי יובש. ובלי יובש. אנחנו לא בעד יובש. גם האור שהוא יבש יכול בעצם להסדק, וזה יכול להיות סיטואציה, יכולה להיות סיטואציה לא נעימה, אז אנחנו נמצאות ככה באמת לטפל בנושא הזה של היובש. זהו, אז אנחנו מקווים שלמדתם משהו מהסרטון שלנו. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותירשמו לערוץ, ואנחנו כמובן נשאיר לכם קישורים לסרטונים הנוספים שעשינו ביחד. ואם יש לכם שאלות או נושאים שאתם רוצים שנעלה בסרטונים הבאים, תשאירו לנו את זה בתגובות למטה, ונשמח לראות אתכם בסרטון הבא. ביי! ביי.